באים לשחק ולתת הכל, וירושלים קבוצה טובה, יש להם סגל מאוד עמוק, אנחנו באים לנצח. You know, when you're a tough team, a talented team, if we prepare for them, you know, hard like we should, you know, it should be, we should be good. The crowd makes it better for us here. I mean, it's always, you know, it definitely gives us an advantage. So, I mean, hopefully everybody can come out. מאוד מאוד חשוב, זה משחק צמרת, ירושלים בטח גם יביאו קהל, ואנחנו צריכים להתחיל להרים את כמות הצופים ואת האווירה לקראת הפלייאוף. זה מאוד חשוב לנו, ועם הקהל שלנו פה ועם הלוואי רוממה מלא לקראת השלבים הסופיים, יהיה מאוד קשה לנצח אותנו פה.